ערב טוב לכולם. אנחנו לפני פרשת וירא, שלוש פרשות שמדברות על אברהם אבינו, לך לך וירא חיי שרה. לפני שנתחיל את הפרשה רק רציתי להודיע, יש לנו בעזרת השם בינואר למניינם סמינר בארץ, ב-19 בינואר, זה מיום חמישי עד מוצאי שבת, סמינר במלון בנתניה, יש פרסומים בפייסבוק, רב יגאל כהן, ממובילי המרצים בארץ, ואנוכי, סמינר 48 שעות, בעזרת השם, של התחזקות והתקרבות לקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, הולך להיות משהו יפה מאוד, כל הקודם זוכה, נשארו עדיין מקומות, אבל כמו שזה נראה, לא יישאר לעוד לאורך זמן. מי שמעוניין, יתקשר לפרטים, לשחר שמי, הצדיק, 054-842-0242. תודה. עכשיו, בעזרת השם, התחלתי להסביר, הפרשה מדברת לנו על אברהם אבינו, אחרי שבפרשה הקודמת, כשברוך הוא אמר לו, לך לך, שאז הוא היה בן 75, יוצא בעצם שכל מה שאנחנו קוראים בתורה על אברהם אבינו, זה רק על 100 שנה האחרונות של חייו. מגיל 0 עד גיל 75 לא מוזכר כלום על אברהם. אבל מגיל 75, השם אמר לו, לך לך, מתחיל הסיפור. עד גיל 175, אברהם חי. 100 שנה, מדובר על אברהם, על 100 שנה האלה. מה עם 75 שנה הראשונות? הרי אברהם אבינו היה צדיק כבר בתחילת דרכו, היה בתור ילד, הוא כבר ערער על מה שאבא שלו היה מוכר פסלים, אלילים, תרח. מגיל קטן כבר אברהם חיפש את הבורא, כן? אז מה הבעיה? וגם אברהם אבינו נולד בשנת 1948 לבריאת העולם. והוא התחיל למסור סמינרים כשהוא היה בן 52, ללמד אנשים על השם שיש בורא לעולם ויש רק אל אחד והוא ברא את העולם וכל העבודת אלילים זה שטויות ואסור להקריב את הילדים לאלילים, כל הדברים שהיו קורים אז בעולם. אברהם פתאום פרץ בעולם, לא סתם אחר כך שהוא בא לקנות את מערת המכפלה אמר לו, עפרון החיתי נשיא אלוקים אתה בתוכנו, כולם ידעו, אפילו שלא היה אינטרנט ופייסבוק וכל הדברים האלה, תקשורת, כבר זה בכל העולם ידעו שאברהם הזה זה אדם מיוחד, אברהם העברי, כן, מצד שהוא היה מעבר אחד של העולם, וכל העולם מהעבר השני. הוא היה מפורסם כבר, גם שהוא הגיע למצרים, הוא עשה לעצמו שם. בקיצור, השם שלו הלך בכל קצוות תבל, גם הוא בנה מלון, אשל, והייתה אשל, אכילה, שתייה, לינה. הכל בחינם. תאר לך שהיום אחד יעשה במנהטן מלון, ככה מפואר, כולם באים בחינם, אין שום בעיה, אתה נוכל, שותה, נהנה מהמלון, רק אומרים לך בסוף, תברך את בורא עולם. כן? אפילו האתאיסטים היו באים. היו שמים כיפה, עושים ברכת האמזון, כל השמאלנים, כל אלה, בשביל לחסוך $400 ללילה, למה לא? כן? אתם שומעים? אז ממילא, אז מה זה מועיל? זה סתם רמאות. מתוך שלא לשמה, בא לשמה. תדעו לכם, יש כלל. כשאדם פתאום מתחיל להתעניין, אני למשל, הסרט הראשון שהוצאתי, אינפורמציה אלוקית, יחד עם יובל עובדיה, הצדיק, אז תרגמנו אותו לעברית, באולפני הרצליה. אני לא זוכר בדיוק את השם של המתרגמת, אבל המתרגמת הייתה חסרת ידע בסיסי ביהדות, כלום היא לא ידעה. ומתוך שהיא תרגמה את הסרט הזה, אינפורמציה אלוקית לאנגלית, היא התחילה להתחזק. איך אומרים, מתוך שלא לשמה בא לשמה, היא באה לפרנסה ומצאה את עצמה פתאום עמומה, לא ידעתי את הדברים האלה וזה, הייתה מדברת, הייתה מופתעת, כן? בכל אופן, מהי הסיבה, אם אברהם אבינו בגיל 52 כבר התחיל להחזיר יהודים בתשובה, עד גיל 75, 23 שנה הוא היה מציל נפשות, את הנפש אשר עשו בחרן. אז במילא, יצא יפה, כי גם אני בדיוק 23 שנה בפעילות, בדיוק 23 שנה, יצא יפה באמת. אז אברהם אבינו באמת, 23 שנה, הוא מחזיר בתשובה, והתורה לא מדברת על זה כלום, רק בסוף במשפט אחד, ואת הנפש אשר עשו בחרן.
איך זה שהתורה מתחילה לדבר על אברהם רק מגיל 75? לך לך. קודם כל, מה זה לך לך? הקדוש ברוך הוא רמז לו שבגיל 100 יהיה לו בן. לך לך בגימטריה זה 100. לך זה 50, ולך זה גם כאן 50. כן, למד זה 30, חף זה 20. 30 ועוד 20 זה 50, ועוד פעם 30 ועוד 20 זה לך 100. בגיל 100 יהיה לך ילד. לך לך לטובתך, כן? בגיל 100 יהיה לך ילד. זאת אומרת, עוד 25 שנה תתענה. בתוספת למה? כמה שנים הוא כבר היה נשוי מהיום שהשם אמר לו לך לך? ואיזה גיל אברהם התחתן? גם גיל 25. גיל שאני התחתנתי, יצא טוב. היום יוצא הכל מתאים. גיל 25 אברהם התחתן. זאת אומרת, עכשיו הוא בן 75 שנה, 50 שנה אין לו ילדים. 50 שנה, הוא מאכיל זרים, מפיץ את האמונה בהשם. 23 שנה, מחזיר בתשובה אנשים. פרסם את שמו של השם בכל העולם, ומסתובב, מסכן, אין לי ילדים, מה שווה כל זה? ככה הוא חושב. והנה עכשיו, סוף סוף השם אומר לו, לך מכאן, תצא מפה, פה אין לך מזל, במקום אחר יהיה לך מזל, תלך לארץ הקודש וכו'. עוד 25 שנה חיכה. תאר לך אם היום היה בן אדם, השם בא, אומר לו, אני אוהב אותך, אתה צדיק, אתה זה, אין לו ילדים, 50 שנה. ימינו, אין כזה דבר, 50 שנה, כן, אבל נגיד 20 שנה אין לו ילדים. כבר סובל, הוא כבר בן 45, אין לו ילדים, משתגע. השם אומר לו, אל תדאג, יהיה לך ילדים שתהיה בן 60. אומר לו, מה, אתה צוחק עליי? חשבתי כבר אחרי ש20 שנה נתת לי לחכות, סוף סוף אתה בא, מדבר איתי, מבשר לי בשורה טובה, מחר בבוקר אשתי תתעבר, לא? עוד עכשיו 25 שנה, הוא לא פוצה פה. 25 שנה. בגיל 100 נולד לו בן. אחרי כל המסכת איסורים, מה קרה בסוף? נולד לו בן, גידל אותו, גיל 37. זאת אומרת, 37 שנה הוא נהנה מיצחק. יצחק נהיה בגיל 37. עכשיו השם אומר לו, תקח אותו, תקריב אותו. זאת אומרת, שהוא כבר בנה, שהוא יירש אותו והכל, איך אומרים? בעת בדלי. אז השאלה, קודם כל, שאלה ראשונה, למה רק מגיל 75 התורה מדברת על אברהם? תשובה, מהרגע שהוא בא לארץ הקודש, רק אז התורה מתייחסת אליו. כל עוד הוא היה חי בגלות, לא מזכירים עליו מילה כמעט בתורה. מהרגע שהוא בא לארץ, התורה מתחילה להרחיב עליו את הדיבור. וכמה? 3 פרשות שלמות. לך לך, וירה, חיי שרה, אברהם, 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 כל מסכת חייו, רק של 100 שנה האחרונות, מאוד מעניין. מה רואים מכאן? את המעלה של לחיות בארץ הקודש, כמו שהגמרא אומרת. כל ההולך 4 אמות בארץ הקודש, רק 4 אמות, אוויר עד ארץ ישראל מחכימה. האוויר של ארץ ישראל מחכים את האנשים. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מכל הערבים שיש בעולם, יש 1.8 מיליארד ערבים. 3 מיליון מהם חיים בארץ הקודש. מי הם? הפלסטינאים. נכון? מי מהערבים זה האומה הכי ערמומית והכי פיקחית שיש, שמערימים על כל העולם, איך אומרים בארץ? עושים עליהם, איך אומרים? עובדים עליהם בעיניים. על כל העולם. איראנים זה עוד משהו. איראנים זה לא ערבים. אני מדבר מהערבים. כל האומות הערביות, שום דבר. פתאום מגיעים לפלסטינאים, שד משחת. מדברים ב-CNA, מרמים את כולם, משקרים את כולם, מתחמנים את כולם, מסלפים את כולם. חשבתם איך זה יכול להיות? הרי מי זה הפלסטינאים? זה ערבים רגילים. אין אומה פלסטינאית, מעולם לא הייתה. מי זה הערבים האלה? זה גם כן סורים, עיראקים, סעודים, ירדנים, מצרים. מה זה פלסטינאים? זה אוסף של הערבים מהמזרח התיכון שחיו בארץ הקודש, ויום אחד פתאום החליטו לתפוס טרמפ על זה שהיה שם פעם פלישתים ושהרומאים קראו לארץ ישראל פלסטינה, אז על סמך זה שהיה שם פעם פלישתים פתאום החליטו להגדיר את עצמם כפלסטינאים. אז אם הם באו מאומות אחרות, אז למה האומות אחרות לא פיקחים כמותם? כי הם קוראים ליהודים, כי הם חיים בארץ הקודש. מי שחי בארץ הקודש, האוויר של ארץ הקודש מחכים אותו, פותח לו את המוח,
משהו מדהים. וגם אתם רואים את ההבדלים בין הילדים האמריקאים לילדים הישראלים. אתה רואה אותם, את הפיקחות של הילדים הישראלים, מה שקוראים לחוצפה ישראלית, לעומת ההתנהלות של הילדים האמריקאים, זה לא אותו דבר. לא שאינו חכמים, ברוך השם, התורה מחכימה את כולם. אבל למשל, כשאני בא לארץ, אני מסתכל על הילדים בשכונה שם בירושלים, פשוט מדהים, ילדים בני 11 וזה, הם כבר יודעים פרשות שלמות, מדקלמים, הכל, משניות, ואיזה הרמומיות יש להם, פיקחות של החיים, מבינים בכל דבר, הכל, הכל. אז מה אתה רואה מפה? שזה לא סתם כתוב לך, אווירה דארץ ישראל מחכימה. עצם זה שאתה בארץ, כבר אתה מקבל עוד יותר חוכמה מאשר היית חי בחוץ לארץ. כל ארבע עמות ללכת בארץ הקודש זה מצווה. אתה הולך ארבע עמות בניו יורק, איזה מצווה יש לך? שומעים? אז יש מעלה גדולה. טוב, חוץ מזה, מה עיקר הדבר שלמדנו מאברהם אבינו? מי יודע? מכל הגדלות של אברהם אבינו, כתוב שאברהם הוא איש החסד. למדנו מאברהם את מידת החסד. אבל מה למדנו מאברהם שזה יסוד חשוב בעשיית המצוות? אמונה. א', אמונה. ב', מסירות נפש. מה עוד? איש חסד. חסד, מה עוד? מה עוד למדנו על אברהם? הדבר שלכאורה הרבה לא שמים לב, הוא בעצם הכי חשוב. זריזות. זריזות. במסילת ישרים יש פרק שלם שהרמח"ל כתב על זריזות. זה מבוסס על המשנה של רבי פנחס בן יאיר, שמגדיר את עבודת השם, מה מוליך לידי מה. שומעים? דבר שמוליך לידי דבר, כן? שאדם יש לו א', אז נהיה לו ב', ג', ד' וכו'. אחד הדברים שצריכים להבין, זה שיש הבדל ענק בין יהודי ששומר מצוות כי אין ברירה, אבל זה עול על כתפיו, והכל ככה בהתנהלות כבדה, בכבדות, בחוסר חשק, לבין אדם שמלא בהתלהבות ורץ לקיים מצוות. מי אמר? אולי זה כמו כל דבר בחיים, אתה נותן עבודה למישהו, אומר לך בסדר, הוא מסיים את העבודה, אתה משלם לו. מה זה אכפת לי אם הוא סיים אותה בשעתיים או סיים אותה בארבע שעות? זה ענייני. סופו של דבר העבודה בוצעה, בוצעה העבודה. אז מה זה צריך להפריע לי? התשובה רבותיי, יש הבדל ענק בעיני השם איך בן אדם קיים את המצוות. אני אקרא לכם כמה פסוקים, תתחילו להבין. קודם כל על אברהם אבינו כתוב, וירוץ לקראתם, איך שהוא ראה את הערבים מגיעים, אחמד, מוחמד ומחמוד מגיעים, במזג אוויר של 60 מעלות צלזיוס, חום רצח, לא היה בהיסטוריה כזה יום חם, האנשים יכולים להתעלף מדקה ברחוב, אף אחד לא נמצא במדבר, כולם באוהלים שלהם, לא היה מזגנים, לא לשכוח, כן? פתאום אברהם ביום השלישי לברית המילה שהוא כואב, היום השלישי זה היום החמור ביותר, בהחלמה, הוא יוצא לחפש אורחים, מגיעים לו שלושה ערבים. מה הוא רואה? הוא רץ אליהם בספרינט. אומר הספורנו, רבי עובדיה ספורנו, זה אחד מגדולי המפרשים על התורה. אומר הספורנו, מה אומר הספורנו? אומר, אברהם התחיל לרוץ, עוד לפני שהערבים ראו אותו, האורחים. מה זה משנה? מה זה משנה אם הוא התחיל לרוץ מהאוהל שלו כבר לכיוונם, או רק אחרי שהם ראו אותו הוא התחיל לרוץ? מה זה משנה? למה הספורנו היה צריך להבליט את הנקודה הזאת? אני אסביר לכם למה הדבר דומה. כדי שמישהו אחר לא יראה אותם. לא, יש אדם שיש לו בן, הוא חוזר עכשיו מהשוק, האוטו שלו מלא בסלים. הוא מטלפן מהדרך לבן שלו, רד למטה, תעזור לי עם הסלים. עכשיו הבן שלו בחוסר חשק, אין לו ברירה, אבא שלו ביקש שירד לעזור לו, אז כמה שהוא ירד יותר לאט, ככה הוא ירים פחות סלים, כן? נכון או לא? כי חלק האבא כבר ייקח, והאחים האחרים, אז הוא מתנהל מאוד מאוד בכבדות, לאט לאט עד שהוא יוצא, עד שהוא נועל נעליים, עד שהוא נכנס למעלית, עד שהוא יוצא מהבניין, הוא מושך כמה שרק אפשר. והנה איך שהוא יוצא לרחוב, אבא שלו כבר עומד מעבר לכביש עם המכונית, הוא נותן ריצה. איך שאבא שלו ראה אותו, הוא מתחיל לרוץ. ספרינט.
מה אנחנו מבינים מכאן? הוא מערים עליו. כל עוד הוא לא רואה אותו, אדרבה, הוא הולך כמו צו. איך שהוא יצא למציאות שהוא יכול לראות אותו, הוא עושה את עצמו רץ. אברהם, הספורנו אומר, הוא לא התחיל לרוץ שהערבים ראו אותו. הנה, אני עכשיו יצאתי לטווח שהם יכולים לראות אותי, אז אני רץ לקראתם. לא. מרוב שהוא אוהב את מצוות הכנסת אורחים, הוא כבר התחיל לרוץ עוד לפני שהם בכלל ראו אותו. זו האהבה האמיתית למצווה. למה הדבר דומה? אותו אבא שאומר לבן שלו רד, והבן שלו מתחיל לרוץ. כבר עוד לפני שהוא יוצא לרחוב, הוא כבר רץ בבניין, רץ למעלית, רץ בכניסה. למה? כי באמת הוא רוצה לעזור. זה לא ההבדל בין אחד שאין לו ברירה ועושה מאונס, לבין אדם שבאמת מעוניין לעזור. והיה רוץ לקראתם. הוא רץ לקראת ערבים, זרים, לשרת אותם, לרחוץ להם את הרגליים, להכיל אותם. אחר כך אומר, כי הזריזות לדבר יורה על חשיבותו בעיני המזדרז אליו. מה הפירוש? מי הבין? עברית פשוטה. כי הזריזות לדבר יורה על חשיבותו בעיני המזדרז אליו. הבנתם או לא? מה? מה הפירוש? עוד פעם, פעם שלישית. תראו איך המוחות אטומים בדורנו. במיוחד שיש סטייקים על השולחן. כי הזריזות לדבר יורה על חשיבותו בעיני המזדרז אליו. ברגע שהוא מזדרז, זה מראה על החשיבות שהוא מייחס לזה. יפה מאוד. אז למה לא אמרת פעם ראשונה? כי לקח זמן עד שהשלעות עבדו. בקיצור, איך יודעים אם אדם אוהב את המצווה או לא? שממהר אליה. אדם שכל בוקר מתפלל נץ, מה זה ראיה? לא מדבר עכשיו אחד שחייב להיות בעבודה, אז אין לו ברירה. אחד שהוא לא ממהר לעבודה, הוא בא הביתה, נרגע, רגוע, הולך רק בצהריים לעבודה. אבל הוא בשש כבר בבית הכנסת, חמש, שש. מה זה מראה עליו? שהוא אוהב את התפילה. כי האדם שלא אוהב את התפילה, הוא כמה שיותר מאוחר ירצה ללכת. איך יודעים גם אם אדם אוהב את התפילה, הוא מעריך בתפילה. נשאר הרבה. לא מזדרס, צ'ק צ'ק חפיף הכל, מגיע כבר בברכו, איך שנגמר ה-18 הוא כבר עם רגל בחוץ. לא, זה לא עול עליו. אלא הוא פשוט נהנה מהתפילה. אני מכיר אחד כזה, 3.5 שעות כל בוקר הוא מתפלל שחרית. הוא בא לשטיבל בוישניץ, הוא מתחיל להתפלל 15-20 דקות, הם כבר מגיעים לברכו, הוא אומר ברכו איתם, עובר לכיתה חדשה. עוד שעה מתקדם, הם כבר הגיעו לברכו, עובר לעוד כיתה. כל 15 מתחיל מניין. הוא עובר איזה 10 מניינים עד שהוא מסיים את השחרית. לא ממהר, עד 12 בצהריים הוא שם, כל יום. אחר כך הולך קצת לקניות וזה, הבנתם? זה הסדר יום שלו. מה? אוהב את התפילה. קורא כל מילה ותתפלל חנה, מודעה וגילוי דעת, כל דבר, כל התוספות, הכל בעדינות, במתינות. מריקן רואים שהבנם אוהב את התפילה. אלה שבאים צ'יק צ'ק חפיף, תולים ככה את הג'י, טק טק טק, הכל במהירות, חצי בעמידה. העיקר לצאת לידי חובה ולברוח, זה לא תפילה, זה סתם, איך אומרים, זה עונש. תן לגמור ולברוח. דבר נוסף, אם חבר שלך מתקשר, אני צריך עזרה, אני תקוע עם האוטו, לא מניע לי, אני פה ב-highway, ואתה רץ מהר, לובש מעיל, מצרה, רץ למכונית במהירות ונוסע, בלי שום איסוס, מה זה מראה? שאתה אוהב את החבר הזה. אם אחרי חודש מתקשר חבר אחר, תשמע, עכשיו אחד בלילה, לא מתאים, תקרא ל-AAA, מתחיל קצת לחפש, מאין יבוא עזרי, איך אני אתפטר ממנו? מה מיד מבינים? שאת החבר הזה אתה לא אוהב, נכון? אדם שיש לו יחסים עם השם, אוהב את השם. כל מה שהשם ציווה אותו, הוא נהנה לעשות. אם רואים שזה עליו עול ומטלה, סימן שהוא לא אוהב או לא אוהב את השם. ואחד הדברים העיקריים שמעידים אם אתה אוהב את השם ואת המצוות זה זריזות. יש כלל ביהדות, זריזים מקדימים למצוות. יש עוד כלל ביהדות, ברוב העם אדרת מלך. לפעמים שני הכללים האלה מתנגשים זה בזה. למשל בברית מילה. בארץ מאוד נהוג שעושים ברית מילה אחר הצהריים באולמות. פה לא כל כך נהוג, פה עושים ברית מילה בבוקר, אחרי התפילה, בבית הכנסת בדרך כלל. סעודה, הכל. למה בארץ עושים ברית מילה אחר הצהריים, 4, 5, 6,
שאנשים מסיימים את העבודה, מקסימום יצאו שעתיים לפני העבודה, לא יפסידו יום עבודה. אם יעשו להם את זה מיד אחרי התפילה, עד שיבואו, עד שיגיעו לעבודה, יהיה 11-12, הלך להם היום, כן? אבל מה באמת המצווה האמיתית בברית מילה? שצריכים לעשות את זה כמה שיותר מוקדם. להתפלל מוקדם, מיד אחרי התפילה לעשות, אבל לא יבואו אורחים. אם התפללת 7 בבוקר, התפילה הסתיימה ב8:15, רוצים כבר לעשות את הברית, הם לעוד רק יתעוררו לפני רבע שעה. עד שיגיעו בתנועה של הבוקר, יהיה כבר 9:30. אז מה, בקושי יש לך 20 איש בברית, כל הבית כנסת 20 איש, וכל המשפחה והדודים עוד 50-70 איש בדרך. לחכות להם או לא, מה אתם אומרים? איזה כלל יותר חשוב, ברוב עם הדרת מלך שיבואו כולם ואז יהיה 100 איש בברית, או שעדיף לעשות עם 20, אבל מהר, מה אתם אומרים? ברוב עם הדרת מלך, כלומר יותר אנשים. יותר אנשים, יותר כבוד למלך, יותר משתתפים במצווה, נכון? אם מלך בא לעיר ובאים 20 איש לקבל את פניו, אוי לו למלך כזה, כן? אבל אם באים 20,000 לקבל את פניו, נכון? למשל, תראו, אחד הדרכים לדעת אם אדם היה גדול או לא, זה הלוויה שלו. רואים את הלוויה שלו. למשל, הלוויה הכי גדולה בתולדות עם ישראל שהייתה אי פעם, זה הלוויה של הרב עובדיה. מיליון איש, לא היה מעולם כזה דבר. לא למלכי ישראל, לא לנשיאי ישראל, לא לאף רב בהיסטוריה, לא הייתה לוויה עם מיליון איש. לא היה כזה, גם לא הייתה מציאות שיבואו מיליון איש, לא היה מכוניות, לא היה כלום, הכל היה מקומי. אז בדור המודרני, מאה שהמציאו רכבות ומכוניות, נגיד 100 שנה, לא היה כזה דבר. היו הלוויות גדולות של 100,000 איש, 150,000 איש, זה גם כן דבר מדהים. אבל מיליון איש, אנשים באו מכל העולם, במטוסים ומכל קצוות הארץ, ואוטובוסים, וירושלים הייתה סגורה לקילומטרים. אנשים הכנו באיווי, הלכו ברגל. אי אפשר היה להיכנס לירושלים. זה דבר חסר תקדים. לא היה לאף ראש ממשלה כזו לוויה, וכנראה גם לא יהיה. אז השאלה, הלוויה מעידה מה גדלות האדם ואיך הוא חשוב בעיני העם. אבל לא תמיד. לא תמיד. למה? אני אספר לכם מעשה שהיה, תבינו. פה בברוקלין, בברייטון ביץ' גרים רוב הרוסים, כן? זה שכונה של רוסים, מאגרים רוסים. יהודים וגויים, הרבה יהודים רוסים גרים שם. יש שם בית כנסת, יום אחד הופיע לשם איזה זקן, דתי, אבל שקט מאוד, הוא מדבר רק רוסית. ישב לו בפינה, כמה שנים הוא התפלל שם, לא דיבר עם אף אחד, לא. יום אחד הוא נפטר. באה אשתו לרב, אומרת, אני מבקשת אם תוכל לעזור לי לארגן לו לוויה, קבורה, אני לא מכירה פה כלום. אומר לה, תראי, אין שום בעיה, אני צריך להודיע, יש לכם ילדים, בנים, אחים, אחיות, כמה אנשים יבואו ללוויה? היא אומרת, אין לנו כלום. אין לנו ילדים ואין לנו משפחה פה, הקצת משפחה שהיה לנו נשארו ברוסיה, אנחנו פה לבד, אני ובעלי. ועכשיו הוא נפטר, אין לנו כלום. זאת אומרת, אין מניין. הרב עכשיו צריך לארגן 9 אנשים ביום עבודה. אנשים לא, עכשיו גם אנשים לא מכירים את הזקן הזה. הוא אף פעם לא דיבר, היה בפינה שלו, בקושי שבת שלום, וזהו. אין לאף אחד כאילו מחויבות מצפונית לבוא ללוויה שלו, כן? מה הרב יעשה? הודיע בבית הכנסת. אומר, תראו, מתוך 100 איש, לפחות 10 יבואו, אני ועוד 9, יהיה לנו מניין. הודיע בבית הכנסת, מצווה, זה יהודי ערירי, אין לו ילדים, וזה. כמה אנשים הופיעו ללוויה? 7 אנשים. הרב ועוד 6, אין מניין. 7 אנשים, גברים והאישה. זה הלוויה, 8 אנשים ביחד. עכשיו הרב אומר, בדרך כלל נהוג להגיד הספד על הנפטר, אבל אני לא מכיר את הנפטר, מעולם לא פיתחנו שיחה אישית, כלום. אני לא יודע מה להגיד עליו, אני רק יכול להגיד עליו שהוא בא להתפלל, היה מגיע בזמן, יושב בשקט, מתפלל, הולך, זהו, מה אני יכול להגיד? אולי את אשתו תגיד, יפ אפי שלא נהוג, בכל זאת קצת כבוד למת חייבים לתת, תגידי על בעלך הספד. אז אשתו אמרה, אתם בטח מתפלים איך זה שאין לנו אף אחד ואין לנו ילדים, ובאנו לכאן בגיל מבוגר מרוסיה. היא אומרת שאנחנו התחתנו ברוסיה, גרנו באיזה כפר נידח. היינו מאוד עניים. חשבנו שאחרי תקופה נרוויח קצת כסף, נוכל לעבור לעיר קצת גדולה יותר, ששם יש מקווה. כי איפה שגרנו לא היה מקווה. וככה נמשכו להם החודשים, וככה נמשכו להם השנים, ולא היה מקווה איפה שגרנו. וכל אותם השנים שחיינו ברוסיה עד שבאנו לאמריקה, לא יכולתי ללכת למקווה.
מהיום שהתחתנו עד היום שהגענו כמעט לגיל 50, בעלי מעולם לא נגע בי. מליל החתונה. מעולם לא קיימנו יחסים. הוא לא נגע לי ביד אפילו. למה? כתוב בתורה, ואלישע בנידה תומתה לא תקרב לגלות הרוותה. הוא קיים את זה ב1000%. ועד שכבר באנו לאמריקה, כבר לא יכולתי להיכנס להיריון. ואין לנו ילדים. אז הרב השתגע שם, שמע כזה סיפור הרב. אז רב בית הכנסת אמר, רבותיי, עכשיו אני מבין למה יש כאן כל כך קצת אנשים. אין לאף אחד בעולם הזה זכות להשתתף בלוויה של כזה יהודי צדיק. להיות עם אשתך מהיום שהתחתנת, שאתה כולך מלא אליה בתאווה, בתשוקה, באהבה, 20-30 שנה לחיות איתה באותו חדר ולא לגעת בה, בגלל פסוק בתורה? יש כאלה אנשים? תגידו לי אתם. זה מדרגה של יעקב אבינו, הבן אדם הזה. יעקב אבינו ברעובן, הוא היה בן 86 כמדומני. מה הוא אמר? ראובן, ראשית עוני. הזרע הראשון שיצא מיעקב ברעובן. מעולם הוא לא שפך טיפת זרע לבטלה. זה פסוק. ראובן ראשית עוני. העון של הבן אדם זה הזרע שלו. כמו שהרמב״ם אומר, שמי שמבזבז זרע לבטלה, הוא הורס לעצמו את הבריאות, את הכוח שלו. זה לוקח לו את כל הכוח. למה קוראים לזה כוח גברה? כל הכוח של האדם זה מתבזבז לו עם הזרע. ומה מגן, כתוב ששערותיו נושרות, בית השכי שלו מתחיל להסריח, השיניים שלו נחלשות, יש לו ריח לא טוב מהפה, יש לו, העיניים שלו נחלשות, הראייה שלו, זה פוגע בו בהרבה הרבה תחומים. לא סתם בארץ, בארץ זה מאוד מקובל, פה פחות, אבל בארץ מאוד מאוד עושים רעש מזרע לבטלה, יש ארגונים שלמים, ומביאים סרטים וסרטונים, והאינטרנט מלא בזה, ובארץ יש כנסים. אני דיברתי בשביל איזה ארגון של תיקון הברית, עכשיו בירושלים בביקור האחרון, עשו את זה באצטדיון של כדורסל. תיקון הברית, מאוד מאוד מקפידים בדבר הזה בארץ, כי בארץ הרבה מהתורה שמלמדים מושפעת מקבלה. וקבלה מאוד מאוד מחמירה בזרע לבטלה, מאוד מאוד, דברים חמורים מאוד, זה נקרא ג'נוסייט, רצח עם, עד כדי כך. זה דברים מאוד חמורים. פה, במיוחד שבעולם הליטאי, פחות מושפעים מקבלה. אצל החסידים זה גם כן מאוד מקובל, כי הם גם כן מושפעים מאוד מהקבלה. חסידים וספרדים, יש ביניהם הרבה דברים משותפים. הרבה מהמנהגים שלהם באים מהזוהר, מהארי הקדוש, מהקבלה. האשכנזים הרגילים, הליטאים וכו', בעיקר, הם לא מושפעים כל כך מהקבלה. במיוחד אחרי שבתאי צבי, גם אלה שהיו מושפעים מהקבלה הפסיקו. אני הייתי באמסטרדם, ראיתי שהרבה קטעים מהתפילה לא אומרים. בריך שמה, כל מיני דברים שבאים מהארי הקדוש, לא אומרים. אז שאלתי את הרב שם, למה אתם לא אומרים את זה ואת זה? סתם, סקרנות. אומר לי, פעם היו אומרים, אבל אחרי שבתאי צבי כל כך נכוו, שהוא היה כביכול מקובל, ובסוף התאסלם, וכל הסיפור הזה. אז ממילא הם כל כך נכוו מזה, שכל דבר שרק מריח כקבלה, הם לא רוצים לשמוע עליו שם, באמסטרדם, עד כדי כך. אמסטרדם זה מקום שהיו שם הרבה חכמים, הרמח"ל היה שם, הרב בסן, כל מיני רבנים. גדולים מאוד היו באמסטרדם, זה המקום של תורה. עד היום יש שם את הגן של הרמח"ל עם המבוך, הרבה דברים שקורים בספרים נמצאים שם עדיין. יש היסטוריה יהודית שם, במקום הזה. אבל כמעט ולא נשאר שם כלום. אני דיברתי שם שבתון, לא יודע, היה זה 120-130 איש. חוץ מכמה שכבר הקשיבו לי, כבר חזרו בתשובה דרך האינטרנט. האחרים שם, איך אומרים, הקשר ביניהם לבין יהדות, מקרי בלבד. מקרי בלבד. עד כדי, כן, אבל ההשפעה שלו הייתה הרת גורל עליהם, על כל האזור שם. אתם שומעים עד כדי כך שמרוב שהם רחוקים, הם לא האמינו שיש כזה משפט בתורה מחלל שבת מות יומת. עשו על זה כתבה בעיתון, מרוב שהם היו מופתעים על הביקור שלי שם. כתבה בעיתון עשו. הם מעולם לא שמעו את הדבר הזה, שבכלל יש כזה מציאות של מות יומת ועונשים, לא ידעו מזה בכלל. תראו מה הולך. בקיצור, נתקדם הלאה. אז לוויה של בן אדם מראה
כמה אנשים אוהבים אותו, כמה מכבדים אותו. אותו דבר חתונה. ביום שאדם מתחתן, יש אלא אם כן הוא בחר לעשות משהו קטן, אבל אם הוא עושה חתונה והוא צריך עכשיו באמת, אפילו רק להגיד לו מזל טוב, לא כולם מוזמנים. באים 1,000 איש רק להגיד לו מזל טוב, אומרים מזל טוב והולכים, כמו בחתונות של הדתיים. לא כולם מוזמנים, חלק באים רק לחופה, אומרים מזל טוב והולכים. כן? אבל אתה רואה שבאים אליו המון המון אנשים, סימן שזה בן אדם שהוא חשוב בעיני הציבור. אומר לך, כי הזריזות לדבר יורה על חשיבותו בעיני המזדרז אליו. וימהר אברהם, איך שהוא ראה את האורחים, וימהר אברהם, הולך לשטוף להם את הרגליים. ויאמר, הוא אומר לשרה, מהרי, שימו לב איך התורה כל הזמן חוזרת על המהירות. אין מילה מיותרת בתורה למי שלא מבין. אם התורה חוזרת על זה כל משפט, מבינים שזה הדבר הכי חשוב בעיני השם. איך אתה עושה את המצווה? כמו צו? או כמו איילה. מה זה אומרים, הווה קל כנשר ורץ כצבי וגיבור כארי? מה זה כל הדברים האלה בפרקי אבות? מה זה קל כנשר? נשר הוא אף הכי גבוה שיש, מכל הציפורים. אבל יש ציפורים יותר קלות מנשר, כל הקטנים האלה, נכון? ככה הם, מה זה, בקושי שוקלים, נשר זה ענק, מטר גודל הוא. אז למה לא אמרו על הציפורים הקטנות האלה? למה נחליאלי, כל אלה? למה צריך דווקא נשר? כי נשר ביחס לגודל שלו, הוא אף הכי גבוה. אלה במילה קלים, אז מה זה חוכמה בשבילהם לסוק מעלה? זה לא רק כמה אתה משיג, זה בהתאם לפוטנציאל שלך. אם אתה שוקל 300 קילו, ואתה רץ במדרגות יותר מהר מאחד ששוקל 100 קילו, אז כולם מתפעלים ממך הרבה יותר מנו. לא בגלל שבהכרח אתה רץ יותר מהר מנו, בגלל שיודעים שאתה 300 קילו. איזה, איך זה ייתכן שהוא רץ כזה מהר? אז לכן אומרים תהיה קל כמו האדם הזה, השמן. למה? אם יגידו תהיה קל כמו ההוא, מה זה ההוא? ההוא לא שום דבר לא מיוחד בו. אבל ההוא עם כזה עודף של משקל והוא רץ כזה מהר, זה מעורר התפעלות. למה אומרים רץ כצבי? איילו, צבי, כל המשפחה האלה הם קלים, הם רצים בדילוגים, בקלי קלות ומהירות גם. אז למה לא אמרו, תהיה קל כמו לפרד, נמר למשל? נמר הוא יותר מהיר מאיילה. בסופו של דבר, המרדפים עם האיילות, הנמר משיג את האיילה. אז למה לא אמרו, תהיה רץ כנמר? רץ כנמר. הוא רץ מהר מאוד, מה? אלא מה ההבדל בין נמר לצבי? צבי שהוא רץ, או איילה, כל כמה דקות הוא עוצר לבחון את המצב. רץ, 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 פתאום נעצר, מסתכל, פתאום מחליט לרוץ. הוא לא רץ קבוע כמו משוגע, רץ ככה, רץ, רץ, רץ. הוא רץ, עושה בחינה למצב. כדאי ימינה, כדאי שמאלה, כדאי לעמוד. זאת אומרת, אל תרוץ כמו שוטה, סתם, בלי לחשוב. כולם הולכים, אז גם אתה הולך. תעצור, תתבונן, תבדוק. אז מה אם כולם עושים? רוב העולם נוצרים, אז מה, זה דת הכי מטופשת שיש. אז מה זה אומר? בגלל שיש 2 מיליארד נוצרים, זה דת אמיתית? הדת היהודית היא ניתנה לעיני מיליוני עדים, כל העולם מודה שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני, וכמה יהודים יש בעולם? 13 מיליון, זהו. וכמה מתוכם דתיים? 2.5 מיליון, זהו. זהו! 2 מיליון איש בכל העולם, שומרי שבת. אוי לבושה, אוי לחלימה, כן? אבל זה המציאות. מה יש בעולם יותר, יהלומים או חול? חול יש בלי סוף, יהלומים יש בודדים, זה המציאות. אז תראו מה כתוב. וימהר אברהם, ויאמר מהריש לו שאים. הוא אומר לאשתו, מהר מהר, תכיני חלות, תכיני לחם. מה זה שלו שאים? בעצם היה פסח. צריכים לאפות מצות. וכן אל הבקר רץ אברהם. מה הבעיה? עכשיו אתה צריך להביא להם עגלים, לשחוט להם את העגלים, הוא רוצה לעשות להם לשון. 3 עגלים לשלושה ערבים. כמה עולה עגל היום? לפחות $2,000, לא? עגל משומן. עכשיו דרך שבא אחמד, מוחמד ומחמוד, מגיעים אליך לשכונה ב-60 מעלות צלזיוס. קודם כל, שהואלת לצאת החוצה, זה כבר הקרבה שאין דוגמתה. בשביל כל אדם. ועכשיו אתה גם רץ אליהם, ושוטף להם את הרגליים, והולך להביא עכשיו עגלים, משלם עליהם איזה $6,000, שוחט להם 3 עגלים, בשביל לתת לכל אחד מהם לשון.
ומה תעשה בכל שאר הבשר? אין מקרר. לא כמו היום, מכניס בפריזר. הקרבה ענקית. ומה בסוף? השם בא אומר לאברהם, קח נא את בנך יחידך אשר אהבת את יצחק. וישכם אברהם בבוקר. יכול ללכת ב-10 בבוקר, ב-4 אחרי צהריים. מה אתה רץ ב-5 בבוקר? וישכם אברהם בבוקר. שימו לב, תראו. ועוד מה מצאנו אצל רבקה. רבקה אימנו. ותמהר. כל מילה שנייה אצל רבקה, ותמהר, ותמהר, ותרוץ. כאילו היא רצה. גם כן מלאה בזריזות. כל מעשיהם של הצדיקים בזריזות. היום שאלתי בדרשה, עכשיו הייתה לי דרשה קודם באנגלית, את האמריקאים, איך אומרים זריזות באנגלית? אף אחד לא ידע, רק איזה אחד מלומד ידע. מילה כזאת אף אחד לא יודע להגיד. איך אומרים? נו, אתם יודעים איך אומרים? קוויטנס. קוויטנס, קוויטנס, איך אומרים? קוויטנס. לא, לא קוויטנס, לא קוויטנס. אלקריטי. Not diligence. איך? אלקריטי. אלקריטי, חזק וברוך, זו המילה. אלקריטי. אתם רואים? הנה פה, יודעים. שם לא ידעו, רק איזה מלומד אחד ידע. שומעים? איזה דוקטור אחד. אמרתי, מכאן אני מסיק שהמילה הזאת היא לא כל כך נפוצה פה באמריקה בלקסיקון, כי פה הכל בכבדות. אתה בא לוולמארט או להום דיפו, אומר להם, איפה יש דבק כך וכך? אייל 3. אתה מגיע לשם, אתה לא מוצא. עכשיו אתה מחפש שמישהו יבוא יראה לך. כמה זמן תעמוד שם עד שיבוא? איזה ג'קסון יבוא, וויליאמס. הוא מגיע, צעדים ככה של היפופוטם. כמו צו. Yes, sir. How can I help you? Where is this and this? Okay, let me check. מתחיל ללכת חזרה, אתה עוד 20 דקות עד שיחזור. והסוף משאיר אותך שם, בדרך כלל אין תשובות. הוא כל כך שונא את העבודה שלו ואת החיים שלו, שהלוואי שהייתי מת ולא עובד פה, ככה הוא חושב. ומי משלם את המחיר? הלקוחות. אבל אצלנו, שימו לב מה כתוב, כל מעשיהם של הצדיקים במהירות. בזכות הזריזות של אברהם ניצלנו מהזריזות של בלעם. למה בלעם הזדרז? הכינו לו בוכתה של כסף. בלק הכין לו חבילה. תקלל אותם, תקבל כך וכך כסף. אז הוא מהר רץ. כסף? איפה? פעם היה לי זה אחד, אמרתי לו, אני רוצה שתתחיל לבוא לשחרית במניין, 7 בבוקר. לא, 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 אל תגזים, עד כאן. פלל בבית, מאוחר, עזוב, אני הולך לישון מאוחר, עד 2-3 אני ער, לא בשבילי לבוא ב-7. אמרתי לו, תשמע, זה מעלה גדולה, לבוא להתפלל עם הציבור, אתה עונה קדיש, ברכו, אתה עונה קדושה, ברכת כהנים, אין את זה בבית. לא, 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 אני עוד לא מוכן. I'm not ready. באתי אליו אחר כך, אמרתי לו, תשמע, אני ארגנתי לך מממן. כל יום שתבוא, $1,000. מסתכל עליי, כל השבוע עובד מרוויח $500. אומר לי, מה $1,000? כל יום? אני אומר לו, כן. די, די, מה אתה עושה ממני צחוק? די, מספיק. אמרתי לו, מה, אתה לא סומך עליי? מה, אני רמה אותך? קבעתי איתך, כל יום שאתה מגיע לפני 7 לבית הכנסת, אני מגיש לך $1,000 מזומן בבית הכנסת. פעם אחת לא נתתי לך, אל תבוא יותר. אומר, אתה רציני? אני אומר לו, אל תעשה ממני צחוק. לא, אתה מוכן? אמרתי לו. אומר, כן. בא ללחוץ לי את היד, יפתי לו את היד, אמרתי לו, תעוף מפה נוכל. מה? אמרתי לך לא לעשות צחוק. אמרתי לו שום צחוק, אני רק מוכיח לך כמה אתה משקר. לפני 2 דקות מה אמרת? לא יכול, לא יכול, אין, לא מסוגל, לא יכול. רק רשרשתי לך ברעשנים של הכסף, ככה שמעת? איך כמו אריה, היית בא ב4 כבר. ב4 היית בא. מה רואים מכאן? שתמיד אתה יכול. אתה פשוט לא רוצה. למה אתה לא רוצה? כי זה לא חשוב בעיניך. למה זה לא חשוב בעיניך? כי אין לך יראת שמיים. זהו, הנה המסקנה, אין לך יראת שמיים. אם אין לך אהבת השם, אין לך יראת שמיים, זהו. אבל אני לא דוגמה של זריזות.
אני אתן לכם עוד כמה דוגמאות. דבר נוסף, כאשר באו בני ישראל לים סוף, הים לא נפתח עדיין. המצרים אחריהם, הם בלחץ. עוד כמה דקות המצרים יגיעו, מה הרווחנו מכל היציאת מצרים הזאת? תקועים פה עכשיו מול הים, התחילו לבכות, צועקים, מגדפים את משה, מה הוצאת אותנו למות פה וזה. אז השטן הוא כמו פרסקיודר, תובע. הוא בא לקדוש ברוך הוא, אומר, מכילה, אתה לא יכול לפתוח להם את הים, לא מגיע להם. אין צדק אם אתה פותח להם את הים, למה? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. המצרים עובדי אלילים, כן. והם מה, הם יותר טובים? אין להם אמונה בך. כל מה שעשית להם עכשיו מכות במצרים, ניסים, הכל, עדיין הם עומדים פה ובוכים. סימן שהם לא מאמינים בך. למה שתעשה להם נס ולמצרים לא? ומה הם עדיפים? והקדוש ברוך הוא היה באמת תקוע פה. במידת הצדק, אין מה לענות לו, למקטרג. כתוב שמשה היה צועק להשם, כתוב ויאמר השם אל משה, מה תצעק אליי? מה אתה צועק אליי? משה בוכה עכשיו להשם, פתח לנו את הים, עוד מעט נמות. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה אתה עכשיו צועק אליי? כאילו, מה אתה עומד להתפלל? אז למי אני מתפלל? למוחמד? למי אני אתפלל? משה עכשיו עומד צועק להשם, אנא השם מושיע נא, אנא השם מצליח נא. אז השם אומר לו, מה עכשיו התחלת להתפלל? אז מה, איזה מין תשובה הוא נותן לו עכשיו? מה הסיבה? מה השם אמר לו, מה תצעק אליי? תערבר אל בני ישראל וישאו. זה מה שהשם אמר לו. מה אתה עכשיו עומד להתפלל? תגיד להם ותתחילו ללכת לכיוון המים. איך זה יפתור את הבעיה? המים עוד לא נפתחו, מה? סתם ניכנס בתוך המים, נתרטב, מה? הקדוש ברוך הוא אמר, זה האור החיים כותב בפרשת בשלח, על הפסוק הזה, מה תצעק אליי? תסתכלו שם, תראו מה הוא כותב. אומר, לא הייתה לנו זכות שהיה מפתח בשבילנו. לא הייתה זכות. השטן עיכב, אומר, אין זכות, אין צדק. אם אתה פותח, זה לא צדק. השם אמר למשה, תתחילו להיכנס למים. ברגע שתיכנסו כבר למים, אין לשטן יותר מה לקטרג. מה, הנה, מאמינים בי, תראה, תרטבו כבר, הגיע להם המים עד לכאן. מה זה הגיעו מים עד נפש? יש ביטוי בעברית, הגיעו מים עד נפש. כתוב כל אשר נשמה באפו. איך הנשמה נכנסת לגוף? דרך הנחיריים, נכון? זאת אומרת, אם המים יגיעו עד גובה האף, כל עוד המים יגיעו לפה, אתה עוד יכול לנשום מהאף, אתה יכול לנשום. ברגע שהמים יעברו את האף, מה קורה? אתה נחנק. אין איך לנשום. זה מה שנקרא הגיעו מים עד נפש, ובאמת כבר הגיעו המים עד לאף כבר. והראשון שהסתער זה נחשון בן אבינדב. הוא רץ, נחשון בן אבינדב, הוא רץ פנימה, והמים נפתחו. זאת אומרת, השטן איבד את הטענה שלו. ועוד מה, הזוהר אומר שהזכות של אברהם אבינו גם כן עזרה. שאברהם רץ בבוקר להקריב את בנו, והשכם אברהם בבוקר, זה חתם את פה השטן. משה רבנו גם כן היה זריז, השם אמר לו להפריש 3 ערי מקלט בעבר הירדן, 3 ערי מקלט לרוצחים, הכוונה מי שרצח בשוגג, מה שנקרא בימינו הריגה, לא רצח, הריגה, 3 ערי מקלט מעבר הירדן בחוץ לארץ, 3 ערי מקלט בתוך הארץ, נכון? עכשיו אם אתה בונה 3 ערי מקלט מחוץ לארץ, מעבר לירדן, אין להם שום חשיבות עד שלא תבנה בתוך הארץ כנגדם. הם לא קולטות רוצחים עדיין. צריך אלה כנגד אלה. הם לא ברי תוקף. עד שיופרשו עוד 3 ערים כנגדם, ממערב לירדן. זה מה שהרמב״ם כותב, דבר מאוד יפה. הרמב״ם כותב, נקודה נפלאה יש בתורה. דבר נפלא. מה? שיש בה זירוז על עשיית המצוות. שהזריזות במצווה היא חשובה מאוד. חשובה, לא, זה לא משנה אם עשית או לא. זה משנה, ודאי שזה משנה. אבל זה משנה מאוד איך עשית. מהר או בעצלתיים. שומעים? משה רץ לעשות, אף על פי שכרגע לא צריכים את זה. אבל ככה, השם אמר לו, אחרי שתנקום את נקמת המדיינים, תנקום במדיינים, אז תאסף אל עמך. אחרי שתגמור את המלחמה עם מדיין, תמות.
אז עכשיו אדם שיודע שברגע שהוא יגמור את המערכה, הוא הולך למות, מה היה עושה? מושך את המלחמה 20 שנה. פגישת מטכ"ל, עוד 6 חודשים, עוד פגישה, התייעצות עם המרגלים, התייעצות עם המודיעין, הכנה של כלי נשק, אימונים לחיילים, מוצא כל מיני דברים, לא? UN. כן. למה? למה כל זה? כי הוא לא רוצה למות. מה משה עשה? צ'יק צ'ק. ישר למלחמה. לא חיכה רגע. זריזים מקדימים למצוות. ממש לפני שמסיימים, כותב, הזריזות מבטאת את אהבת האדם לבוראו. שרואים שאדם מזדרז במצווה, אז הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. אבל לא הכוונה להזדרז בברכות ובעובד. לא, זה אסור. זה צריך להגיד במתינות ובכוונה. עכשיו תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. שאברהם הלך להקריב את יצחק, הוא היה שמח או היה עצוב? אחרי שהוא חיכה לו 100 שנה, סוף סוף נולד לו בן, גידל אותו, היום בן 37, עכשיו הוא צריך ללכת להרוג אותו. שהוא הלך, הוא הלך בלב כבד, או שהוא הלך בשמחה ובאושר? מה אתם אומרים? בשמחה. אפשר שאדם יהרוג את בנו ויהיה בשמחה? אמר לו, בזאת יבחנו, אמר לו. זה הוכחה... כל התשע ניסים לפני זה, זה היה... זה הוא אמר לו אחרי, הוא אמר לו, אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה. זה אחרי שהוא עבד בניסיון. הוא לא ידע שזה ניסיון. הוא אמר לו, קח נא את בנך יחידך אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלה הוא שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. עכשיו לא רק זה, שים לב טוב, יצחק כמעט ולא מקבל כאן קרדיט. מי מגיע לו יותר קרדיט? זה שמוכן שיהרגו אותו, או זה שהוא ההורג? לכאורה היינו חושבים, יצחק יותר מגיע לו, מה, הוא בן 37, הוא יכול להגיד לאבא שלו, עזוב אותי מהניסיונות שלך, אתה מה? אתה רוצה להיות צדיק, תהיה צדיק על חשבון מישהו אחר. תהרוג, ישמעאל, מה אתה בא להרוג אותי? שומעים? אומר, מה אתה בא להרוג אותי, מה, אני ילד קטן, מה? אבל הוא לא אמר מילה, להפך, אמר לו, תקשור אותי טוב, שאני לא יזוז בשחיטה. עכשיו בדרך הוא שואל אותו יצחק, הנה האש והעצים והיה עשה לעולה. יש אש, יש עצים, כן, יש איך להדיק את האש, הבאת הכל, אבל איפה עשה? צריך עשה, לא? גוט. מה עשה? עשה, גוט. למה? סקריפייז. You're going to make a sacrifice, אתה צריך גוט. אז אברהם עונה לו, אלוהים יראה לו עשה לעולה. הקדוש ברוך הוא כבר יזמן לנו, אל תדאג. הוא לא שואל אף שאלה, מה, הוא טיפש? מה זה עכשיו על ההר נמצא פתאום שא? ממתי השא מסתובב בהר? גם אם יהיה איזה שא בהר, מסתם הוא שייך לאיזה מישהו, לא איזה רועה שאיבד אותו או משהו, מה, זה לא חיית פרא שהיא נמצאת ביערות או בהרים, אלא הוא כבר פה הביא עם יצחק. אני הקורבן, אבל לא אמר כלום. שיתף פעולה, הלך, עקד אותו, הכל. שכבר בא לשחוט אותו, המלאך אמר לו, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה. למה? צריך כפל לשון. אל תשלח ידך אל הנער, אז במילה אתה לא יכול לעשות לו כלום. מה צריך להוסיף ואל תעש לו מאומה? כי אברהם ענה, תן לי לפחות לחתוך לו פס אחד של דם, משהו, שלפחות עשיתי את המצווה חלקית. כזה אדם. אז הוא אמר לו, אל תעש לו מאומה, אפילו לא כלום, שום דבר. אתה ידעתי כי יראה לו כמעט. אז תראו, איך יודעים שאברהם היה בשמחה? לספר מעשיות כולם יכולים, זה גם הנוצרים מספרים. איך יודעים בוודאות שאברהם היה בשמחה? יש לנו כלל חשוב מאוד בחיים. האדם ששרוי בעצבות, השכינה מסתלקת ממנו. אם הוא נביא, נבואתו מסתלקת. אם יש לו רוח הקודש, מיד עבד ממנו. שני דברים מיד לוקחים את השכינה מהאדם. אחד זה עצבות, ושתיים זה כעס. אתה לא יכול להיות נביא אם אתה כעסן, עצבני, קריזיונר, לא יכול. ואם אתה בעצבות, מועקה, אתה עצוב במצבך, אין לך את זה או אין לך את זה, ובגלל זה אתה לוקח ללב או שאיבדת משהו, מתוך עצבות אין השכינה שורה על האדם. ומכאן אנחנו רואים שכל הזמן הזה אברהם הולך לכיוון העקדה, והענן, הוא רואה את הענן של השכינה על ההר, מראה לו לאן ללכת. כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל המקום אשר הרקע. איך הוא יראה לו? שלח אותו בווייז? ווייז, אי אפשר כבר לסמוך על הווייז הזה היום. היום אתה שם בווייז כתובת, אומר לך, צא פה. וזה מראה לך שאתה מגיע בשמונה בערב. תזה מפה אומר לך. נגיד שפספסת, זה אמור עכשיו להיות יותר ארוך, נכון? אמר לך פה.
פספסת, ירד 20 דקות. קרה לכם את זה? כל יום זה קורה לי עכשיו. משהו השתבש שם בסיסטם שלהם. משהו השתבש שם. אי אפשר לסמוך על זה, זה חמור מאוד. אתה לא יכול לסמוך, הוא יכול לקחת אותך בדרך של עוד חצי שעה נסיעה עכשיו. אי אפשר לסמוך על זה יותר, לצערנו הרב. יש כמה דברים שכבר אי אפשר לסמוך עליהם. אחד מהם זה אל על. אי אפשר יותר לטוס אל על, גמרנו. כל מי שחכם לא יטוס איתם יותר. כמה סיבות. סיבה אחת, הם כל הזמן במלחמה עם הטייסים. בסוף חס וחלילה זה ייגמר באיזה טרגדיה, כל המשחקים האלה. הטייסים כבר ביטלו להם איזה 4-5 טיסות בשבועיים האחרונים. אנשים באים לטיסה, מכניסים את המזוודות, עוברים את כל הבידוק, הכל, פתאום אומרים להם, אין, הטיסה לא יוצאת. הטייס החליט לא לטוס. מה? לא מסכים לטוס. או שהם עושים משהו יותר גרוע, הם מטיסים אותך לצד אחד ולא מסכימים לחזור. תוקעים אותך בחוץ לארץ. מה הסיבה שהוא רוצה לטוס? הם רבים עם ההנהלה על ענייני שכר, כסף. מי נתן להם רשות לענות אלפי אנשים בגלל שהם רבים איתם? תתבעו אותם בבית משפט. תעשו תביעה ייצוגית, מה אתם מענים את הציבור? מה הציבור צריך להיענש מזה שאתם עכשיו מחזיקים אותם כבני ערובה? טייס עושה 98,000 שקל. בכמה זמן? אתמול הודיעו, בחודש. 98,000 שקל. ולא מספיק להם. זה התפרסם בכל התקשורת אתמול. זה כמעט 30,000 דולר. לא מספיק להם. לא. כי הבנקאים עושים יותר. אז תשמעו טוב, תשמעו טוב. אז קודם כל אתה לא בטוח שהטיסה תצא. אתה יכול לפספס את החתונה של אחיך, של הדברים חשובים. אנשים נתקעו, זה הרס לאנשים עסקאות, זה הרס לאנשים דברים חשובים מאוד. אנשים שצריכים להגיע לחתונה של אח, של אחות, פתאום הטיסה לא יוצאת, זה דבר ראשון. כולם צריכים להיזהר מהם. דבר שני, הם מרמים כבר את הציבור 30 שנה, כאילו הם שומרים שבת, אבל הם מחללים שבת, את כל התיקונים במטוסים ועבודות החזקה, הכל הם עושים בשבת. הם לא רוצים לשמור שבת, הם חברה חילונית, שלא ישמרו שבת. אז החרדים לא יטוסו איתם, אז זה כל הביזנס שלהם, אז הם תוך שנה יצאו מהביזנס. אם יפסיקו החרדים לטוס איתם, החילונים הם לא מספיק בשבילם כדי להחזיק מעמד. זה לא יחסה להם את ההוצאות אפילו. כי שימו לב, כמעט כל המטוסים זה 50%, 70% חרדים. או דתיים, אם הם יפסיקו לטוס איתם הם גמורים, הם יודעים את זה, אז הם מרמים, כאילו הם שומרים שבת. הם לא שומרים שבת. אין להם טיסות בשבת. אין להם טיסות בשבת, אבל הם מחללים שבת. אז אתה יכול גם לא לסמוך עליהם גם באוכל. אם מישהו מתחיל לרמוד במשהו, זה השלכה לעוד... דווקא באוכל כן אפשר לסמוך עליהם, זה הכל בחתום, סגור, עם חותמות, זה לא בא מהם. אבל אני אגיד לך משהו שכן צריכים להיזהר. שמעתי שעכשיו הדיילים בחברות תעופה מחממים נקניקיות חזיר בתוך הקנקן של הקפה. יש קנקן מזכוכית במכונה, הם ממלאים את זה במים. המים רותחים, והם שמים את הנקניקיות בפנים, והם מטריפים את הכלי, ואחר כך מגישים איזה קפה, הם שוטפים את זה, שוטפים את זה, וזה כבר בלה. ועכשיו הם נותנים לאנשים מאותו דבר שהם מבשלים שם נקניקיות, הגויים, הדיילים. צריכים מאוד להיזהר בדברים האלה. עכשיו זה רק התגלה. בחברת סאוטווסט, אחד הדיילות התוודתה בפני איזה יהודי שככה הם עושים. פתאום מתברר שכל הדיילים עושים את זה. איך? אין להם איך לחמם. אין להם עכשיו שם תנורים וזה. מחממים בתוך מים. המים רותחים. זה שם, בתוך הקנקן של הקפה. שומעים? בכל אופן, יש עוד בעיה איתם. המטוסים שלהם הם הכי צפופים. אין רווח בין כיסא לכיסא כמו בחברות אחרות. הם דחסו עוד שורה שניים בפנים. כולם סובלים מהצפיפות. דבר חמישי, הם יכולים לעמוד שעה על המסלול בחום אימים. של 40 מעלות צלזיוס ולחות של 90 מעלות, והם לא מדליקים את המזגן, עד שהמטוס לא ימריא. אני טס כל הזמן בחברות. מעולם לא ראיתי כאלה דברים, שאתה עכשיו עומד על המסלול, ואתה כולך נוטף מים במשך שעה, עד שהמטוס ימריא. המזגנים לא עובדים, המטוסים מיושנים, וגם המחירים שם זה לא איזה מציאה, הם לא הכי זולים. בקיצור, אז תגיד, אני יודע מה תגידו לי, רגע, אבל יש ביטחון. היום יש כבר בכל חברה שטסה לארץ ביטחון. אני טסתי באיטליה, בחברה זרה, לא אל על. אתם יודעים, כל הכניסה לטיסות של הארץ עם חיילים. זה כאילו שדה התעופה בפני עצמו. מבודדים לך את כל האזור של הטיסות לארץ. לנו למעלה, על הטיסה, מאבטחים.
גם בחברות זרות, בכל טיסה בארצות הברית יש מאבטחים עם נשק יושבים, בטיסות מקומיות אפילו, קל וחומר בטיסות בינלאומיות. והיום יש, מסתם יש דברים שאנחנו לא יודעים, אבל לפי מה שאנחנו יודעים, הדבר הכי חמור כרגע, זה שאתה פשוט לא בטוח שאחרי שקנית כרטיס ועשית תוכניות, אתה בכלל תטוס. ואני עכשיו עומד לטוס בינואר לארץ לסמינר, יש לנו סמינר ב-19 בינואר, מחמישי עד שבת, עד מוצאי שבת, ובהתחלה הם ארגנו כרטיס דרך אלעל, פתאום אבא שלי הזכיר לי, אומר לי, תיזהר, שלא תזמין כרטיסים באלעל, גם לא בטוח בכלל שתוכל לטוס, פתאום תיתקע, פתאום... למה הם עושים את זה, אבל הרי... הטייסים. היום ביטלו טיסה להונג קונג. סכסוך עבודה. סכסוך עבודה. יש גם סכסוכים עם הסבלים גם, שלא מביאים... פתאום... יש טיסה ופתאום לא מביאים את המזוודות. הסבלים... 3 שעות חיכיתי. כן. מ-3 בבוקר עד 6 בבוקר. הסבלים לא רוצים להוציא את המזוודות. בקיצור, חונקים ואונסים את הציבור. רגע, אבל הסבלים בא, אתה מגיע עם טיסות אחרות, הם כן עושים? לא, לא, כן. אתם יודעים מה, אם אני הייתי בממשלה, הדבר הראשון שהייתי עושה, זה מעביר חוק שאי אפשר לעשות שום שביתה שתענה את הציבור. שום דבר, יש לך בעיה? תלכו לבית דין של עבודה, שם הדיינים יפסקו, מה מגיע לכם? יכול להיות שהם צודקים. אתם שומעים מה אני אומר או לא? יש לטייסים בעיה עם ההנהלה? תלכו לבית דין על עבודה. תגישו את התביעה, החברה תגיש כתב הגנה, כמו בית משפט לכל דבר, מה? למה צריך לענות את הציבור? למה צריך להשבית כבישים, רחובות, להשבית את הזבל, שבועיים הרמות של זבל? חוק מדינה, אי אפשר לעשות כזה דבר. מי שעושה את זה, 3 שנים מאסר. מי שלא יופיע בגלל שביתה. ותיק פלילי. נגמר הסיפור, מה זה פה, מה? איש הישר בעיניו יעשה, מה זה פה? מאפיה? כל אחד פותח לו מאפיה וקובעים מה לעשות. מה יקרה אם הטייסים עכשיו יחליטו שהם רוצים $100,000 בחודש? אז החברה תפשוט רגל, נגמר הסיפור. $100,000. $100,000 בחודש הם רוצים. מה תעשה? אין לה דבר סוף, מה? כל אדם שעכשיו יכול להחזיק מישהו ככה מהגרון, אז הוא ישחט אותו באיומים, מה זה פה? בכלל כל הנורמה הזאת של איומים היום, של סחיטה, זה דבר לצערנו הרב שמתפשט כמו סרטן בכל פינה. הכל היום זה סחיטות. כבר בתוך הממשלה כל יום אחד סוחט את השני. תצביעו לי בזה, אם לא אנחנו נחתוך לכם פה. תעשו ככה, אם לא נעשה ככה. אם לא תצביעו ככה, אנחנו נתפטר. אתם שמעתם על חוק המואזין בארץ? בזה נסיים. הערבים... שעה ארבע בבוקר, הערבים, המיקרופונים שלהם עם ההקלטה, עם השעון שבת, מדליק להם את ההקלטה. אללה הוא אכבר בכל רחבי הארץ. הרבה מתעוררים. עכשיו, לא כל הערבים באים למסגדים להתפלל. הרבה מהם חילונים, בארץ במיוחד, יש הרבה חילונים. שהם כבר גדלו כישראלים חילונים. לא מעניין אותם המואזין עכשיו, המסגדים. את כולם הם מהירים, חילונים, ערבים, כולם, כולם קמים. 4 בבוקר באזור, זה חזק מאוד הרעש. פעם החיילים החליפו את הקסטה, אז זה היה קלטות. הוציאו את הקלטה של המואזין, שמו להם קלטת של ריטה. 4 בבוקר בכפר הערבי, ריטה, הערבים השתגעו. מי עשה את זה? חיילים היו במסגד, הוציאו את הקסטה, שמו שם, נדלק ב4 בבוקר השעון, פתאום כל הכפר שומע בכל רם. זה גם החילונים הערבים קמו. שומעים? מה הנקודה? פתאום מי תרפד את החוק הזה? החרדים. ממתי החרדים מתים על הערבים? אלא החרדים מקיימים את מה שכתוב בפרקי אבות, חכם, זה כתוב בגמרא, חכם עיניו בראשו. בפרקי אבות כתוב איזה הוא החכם הרואה את הנולד. החרדים יודעים דבר אחד שלא הרבה שמים אליו לב. ברגע שיעבירו כזה חוק נגד איזה דת, אפילו שהחוק מוצדק, שהם חצופים, שהם עושים רעש, מפריעים לכולם, אין שום שאלה שמי שרוצה להפסיק את הרעש הזה הוא צודק. אבל זה מתפרש כעכשיו התקפה על הדת. במדינה דמוקרטית, שיש שוויון לכל הדתות, זה מתפרש כהתקפה ישירה על הדת. ברגע שזה יעבור, מה אתם חושבים יקרה? יתחילו עוד גזרות. עוד.
ומה היה הפעם, השלב הבא, יבואו יגיעו לחרדים, הסירנה הזאת שאתם שמים לפני כניסת שבת, שמים סירנה בשכונות החרדיות, בבני ברק, בזה, אי אפשר לשים את זה, זה מפריע לאנשים, מה אתם שמים עכשיו סירנות? בקיצור, דבר יוליך לדבר, בצרפת עשו חוק נגד הרעלה, הבורקה של המוסלמיות. Okay. מה השלב הבא? הכניסו עכשיו חזיר בכל הבתי ספר, היהודים טענו, למה אתם נותנים חזיר? עכשיו זה כולם יהודים חילונים, זה פאבליק סקול. ערבים, יהודים, צרפתים, כולם ביחד. אבל היהודים, הרבה מהחילונים, לא רוצים לאכול חזיר. אמר להם סרקוזי עכשיו, לא רוצים לאכול חזיר, אל תאכלו בשר, לא בעיה שלנו. אין התחשבות בדת. זה מה יש. רואים מכאן... סרקוזי, הולנד. לא, דווקא סרקוזי אמר את זה. לא הולנד. זה כנראה שיש לו עדיין איזה תפקיד. זה תבדוק, תראה, סרקוזי אמר השבוע. כנראה שהוא סתם הביע דעה. אולי ראינו אותו, אז הוא אמר, הם לא רוצים שלא יאכלו בשר בכלל. שיבואו לבית ספר ולא יאכלו. ונותנים שם אוכל כנראה בבתי ספר, לא יודע בדיוק מה. מה הנקודה, רבותיי? יש כמה דברים, חוק הדמוקרטיה... למשל, עכשיו רוצים לפנות את עמונה, התיישבות, נכון? כבר כמה חודשים, הבגץ פסק לפנות את הבתים. אתם יודעים כמה מאות בתים יש שהערבים בנו על אדמות יהודיות במזרח ירושלים? בלי אישורים, בלי כלום? פחדו עד עכשיו להתעסק איתם. היום עיריית ירושלים הודיעה, יש לנו רשימה של מאות בתים להריסה. איפה הייתם 30 שנה? הממשלה לא נתנה להרוס. היום שהבגץ אמר אין ברירה חייבים לפנות את עמונה, זה לא על אדמה יהודית, לא אכפת לנו, בניתם, כמו שהיה בגוש קטיף, תהרסו הכל. אלה כנגד אלה, תהרסו? אין שום בעיה. אני בכלל אומר, בפעם ששחררו 1,000 מחבלים בשביל גלעד שליט, 1,000 מחבלים על אחד, היו צריכים לשחרר את כל המחבלים היהודים גם כן. אין שום בעיה, אתם רוצים לשחרר רוצחים? גם אנחנו נשחרר. שחרר את ההוא שאני רצח איזה ערבי פה, זה שזה רק פצצה, זה... יש כל מיני, יש איזה 20 כאלה יושבים בבתי סוהר, גם אותם משחררים. אם אתם בעד לשחרר רוצחים, אז למה רוצחים ערבים לשחרר ורוצחים יהודים שרצחו ערבים לא? אם זה החוק, אנחנו עכשיו הולכים לשחרר 1,000 ערבים רוצחים, שרצחו יהודים, שלהם מדם על הידיים, רצחו יהודים, השתתפו בפיגועים, עשו פצצות, זרקו פצצות, אז למה לא לשחרר את היהודים שרצחו ערבים? לא הבנתי. או שאתה לא משחרר אף רוצח, שזה באמת הדבר הנכון לעשות. או שאם אתה כבר משחרר רוצחים של צד אחד, למה אתה לא משחרר של הצד השני? איפה השוויון פה? פחדו, פוחדים מהעולם. מה, שחררתם איזה 5 יהודים שרצחו ערבים? ומה אם זה שחררנו 1,000, חזרו לטרור כמעט כולם? שומעים? בכלל, כל החוק הזה היה נגד התורה, אתם יודעים. כל הרעיון הזה לשחרר 1,000 רוצחים כדי להציל יהודי, בהלכה לא כתוב שיש פדיון שבויים, אבל לא משחררים יותר מערך השבוי. אם עכשיו בזה שנשחרר 1,000 יהרגו הרבה יותר יהודים מאותו אחד, אז מה הרווחנו בזה? הצלנו חיים של יהודי אחד ו100 מתו? אחרי 10 שנים 100 ימותו? אז מה הרווחנו בזה? זה ודאי שהם חוזרים לטרור. בעזרת השם, יום אחד עוד יקבלו שכל בארץ. יום אחד. שינוי. אני אומר כזה דבר, אמנם על פניו טראמפ זה נס גדול שקרה ליהודים ולמדינת ישראל, זה ודאי. אבל אני אומר לכם מניסיון שלי, מה שאני רואה בפוליטיקה, דברים שרואים מכאן לא רואים משם. כל הנאומים שהוא נתן, ישראל צריכה לבנות, ישראל צריכה, ישראל ככה וזה... עכשיו שהוא בתפקיד... שיהיה 10% ממשהו. אז גם אני אומר, זהו, שיהיה 10-20% מה שהוא אמר, כבר יהיה עדיף על אובי. זה ודאי. אבל איך אומרים, גם אריק שרון פעם היה ימני עדוק, ובסוף עשה את הנזק הכי גדול למדינה, ושנתן למחבלים בעזה את כל גוש קטי, והרס בתי כנסת, והוציא יהודים מהבתים שלהם, והרס משפחות, והרס להם את החיים... כדי לתת את הכל מתנה לחמאס. מישהו היה מאמין ששרון יעשה כזה דבר? הלוחם הימני הפנאט? מי יכול היה להאמין כזה דבר? מה רואים? שאתה נכנס לתפקיד, השם מנהל אותך. זה כבר לא אתה. מה שהשם רוצה זה מה שיהיה. הוא יבוא, ירצה לעשות משהו, פתאום ליברמן היום קם. ליברמן, ימני.
הוא אמור להיות ימני ליברמן. מה ליברמן אמר היום? אני מייעץ ל... אני מייעץ לטראמפ לא לבנות מעבר לשטחים. פתאום ליברמן נהיה אובמה. ליברמן הימני. הוא אמר שאנחנו נגיע להבנות לבנות רק בגושים. נו, מה, איזה טיפש. נשיא ארצות הברית אומר לך תבנה חופשי, זה מדינה שלך. מה אתה נותן לו רעיונות, טיפש? יכול להיות שזה כבר יש לחץ עליהם מאחורי הקלעים. אתה יודע ששמונה שנים לא בנו כלום בגלל אובמה. כל הבנייה נעצרה. יש לך באזורים ליד ביתר, שם בנים שהתחילו, בניינים שהתחילו לבנות, אובמה עצר אותם. היה לו שם בגוגל ארת הוא היה בודק. אובמה בעצמו היה נכנס, מסתכל דרך גוגל ארת לראות אם התקדמה הבנייה או לא. לא היה ישן בלילה במקרה שיהודים יבנו עוד איזה בניין שניים בארץ ישראל. היה להם גם מזלטים. יש להם מזלטים עם שלט, והם מצלמים. יש איזה רב אחד בנה ישיבה בביתר, עצרו אותו באמצע. אני לא יכול לגמור. ביתר! אבל ביתר היא גדולה, זה זמן. ליד, באזור של ביתר, הרי זה מטר מערבים ביתר, מה זה ביתר? פעם היו זורקים אבנים, יורים, עשו שם איזה מנהרה. ביתר אתה שומע את הערבי, אתה רואה את הערבי מעבר לגדר, מה? קרוב, ממש בטווח ראייה. כל הארץ היא בנויה בצורה מוזרה. יש לך מין גדר כזאת, עד לכאן יהודים, פתאום מכאן ערבים, הכל מסביב. תראה את קבר רחל, ראית מה הולך שם? איזה חומות בנו? כדי שתוכל להיכנס לקבר רחל. כשהייתי בקבר רחל עכשיו, בפעם האחרונה שהייתי בארץ, יצאנו מתוך המבנה מבפנים, מתוך הבניין, כל העיניים שלנו צרבו, ואנחנו שומעים יריות, בום, בום, פיצוצים. אמרנו, מה זה, למה העיניים שלנו שורפות ככה? אומרים, מהגז מדמיע. וזה בכלל קילומטר משם, המאומות. היה מאומות באותו יום. יורים גז מדמיע, זה בא עם הרוח קילומטר עד לקבר אחר, צורב לאנשים את העיניים. תאר לך, אחרי שזה טייל קילומטר באוויר, זה עוד צורב את העיניים. תאר לך שיורים להם את זה בפנים, איך בכלל אם אחר כך יש להם אומץ עוד לבוא להפגנות, לקבל כזה דבר בעיניים? זה יותר גרוע מגס פלפל. מוכנים למות, העיקר לענות אותנו. כמו המלאק, זורק את עצמו לתוך המים כדי לקרר אותם. המים חמים, המלאק זורק את עצמו כדי לקרר את היהודי. זה המציאות. רבותיי, אנחנו ניפגש בעזרת השם שבוע הבא. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.